בגלל המצב והמלחמה שעם ישראל נמצא, שהחיילים שלנו נמצאים, נלמד משהו שקשור למלחמה. להבין קצת את העומק של הדבר ומה אנחנו יכולים וגם צריכים לעשות כדי לעזור. כי בוודאי שכל אחד מאיתנו יכול לעזור, יכול לעזור לחיילים. הדברים שקורים למטה, שאנחנו רואים פה מלחמות למטה, אמר רב חזקאל לוינשטיין, היה אחד מהמשגיחים לפני 50-60 שנה, ואמר, זה הכל נקבע למעלה. אנחנו צריכים לדעת, כל מה שקורה פה, זה הכל בבית דין של מעלה. אנחנו באמת לעמיתה, נכון, החיילים עכשיו, בעזרת השם, ילחמו, והקדוש ברוך הוא ישמור עליהם ויציל אותם, ונזכה למגר את הרשעים הגמורים האלה, שספק שיש להם, לא ספק, אין להם גדר של בני אדם. מי שהוא רוצח בישמעאל, אין לו גדר של בן אדם. כתוב את זה בתורה, אנחנו לא אומרים את זה סתם. הוא לא בגדר בן אדם. אבל הדבר הראשון שאנחנו לומדים מזה, שאנחנו צריכים קודם כל להסתדר למעלה, בבדית של מעלה אנחנו צריכים להסתדר. ככל שאנחנו נזכה להמתיק את הדין למעלה, ככה גם אנחנו נראה גם את החסדים למטה. זה הדבר הראשון, זה הדבר הראשון שאנחנו לומדים מדברי גליה רזיה. הכל נקבע למעלה, יש טענות. זה אם יש להם רשות לראות בנו, צריך לדעת, אבל גם נראה את זה קצת בהמשך יותר בעומק הדבר, יש להם, יש כתרוג עלינו. אם אין עלינו כתרוג, אין אף אחד, אף בריאה בעולם לא יכול להתקרב לעם ישראל. אם אנחנו רואים שיש להם רשות לעשות לנו מה שהם עושים, זאת אומרת שיש כתרוג, אנחנו צריכים להמתיק את הכתרוג הזה. ובעזרת השם נדבר על זה בהמשך, איך ממתיקים את הכתרוג הזה. אבל אנחנו לומדים, דבר ראשון שאנחנו לומדים מדברי הגליה רזי הזה, עד כמה הדברים לא נקבעים פה. זה לא נתניהו, וזה לא חמאס, וזה לא אובמה, וזה לא אף אחד בעולם הזה. זה שמה למעלה נקבעים הדברים. דבר ראשון, הדבר ראשון מה אנחנו צריכים לעשות, ואנחנו יכולים לעשות, חז"ל אומרים לנו, אין כוחם של אלה, הכוונה של עם ישראל, אלא בפה. הכוח האמיתי של עם ישראל זה בפה שלנו, בפינו. מה אנחנו יכולים לעשות? לדבר עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, כל דיבור שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, בפרט אם זוכים להגיד את זה מאיזה נקודת אמת, להגיד את זה קצת מעומק הלב, אנחנו צריכים לדעת מיד מצילים חיים של חיילים. אדם אומר תיקון הכללי, אדם אומר תהילים, אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר לו אבא תרחם על החיילים, תשמור על עם ישראל, תעזור לעם ישראל לחזור בתשובה, באותו רגע, באותו שנייה הדברים מתקבלים למעלה. זה כתוב, בספרי המקובלים כתוב שהתפילה היא בסוד שנקרא אלמא דאיטקסיא, העולם הנסתר. מה הכוונה העולם הנסתר? הכוונה היא שאנחנו לא רואים את הפעולה של תפילה. רק לעתיד לבוא יראו לבן אדם מה הוא פעל בדיבורים שלו, בתפילה שלו. אבל אנחנו צריכים לדעת, אין תקשורת בעולם, אין שום פלאפון, לא אייפון ולא שום פלאפון יותר מהיר מהתקשורת שיש לנו עם הבית דין של מעלה. אנחנו רואים פה דברים, מיד הם מתקבלים למעלה. ככל שאנחנו כרגע, הדבר הראשון ודאי שאנחנו צריכים לעשות בתקופה הזאת, לדעת, כמו שיש חיילים בחזית, יש חיילים בעורף. חיילים בעורף זה תפילה, זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל פעם שאדם יש לו קצת התעוררות, קצת יכולת, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תשמור על החיילים שלנו, תשמור על הילדים. מה זה החיילים? זה ילדים, נערים, בחורים צעירים, שהשם ירחם איפה, באיזה מקומות, באיזה מקומות הם הולכים להילחם. ואנחנו רואים כל צעד ושעל, אנחנו רואים, הכל זה השגחה פרטית. ואנחנו צריכים לבקש ולהתחנן לקדוש ברוך הוא, בהמשך נלמד עוד קצת טענות, שאנחנו צריכים לטעון לפני הקדוש ברוך הוא. צריך לטעון לפני הקדוש ברוך הוא, שאנחנו מתחננים שהקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל, ישמור על החיילים.